עבור כל וילה כזאת קיבלו הבדואים מענק של בסביבות 170 אלף שקל. אני מתפעל ממה שעיניי רואות, אבל נדהם ממה שאוזניי שומעות. כאילו זרקו אותנו פה. אני יודע, אני נכנס הנה, אני רואה וילות, אני רואה מקומות יפים. בסדר, אתה רואה וילות, אבל איפה החלונות שלהם? תחזור עד 10 שנים, תראה אותו דבר כזה. אנשים בנו עד שנגמר הכסף, עכשיו פותחים את הבא. הרוב הבדואים לא למדו בבתי הספר, ותמיד שנותנים להם נייר חותמים עליו. يعني הבדואים תמיד אנשים תמימים, חיים בקושי הבדואים. אנחנו היום האתיופים מעדיפים עלינו והרוסים בכל אלו. אנחנו שורה לאחרונה. וזה? אין עתיד עד עכשיו, אני לא רואה את העתיד פה. אתה עובד? אתה עובד? ככה יושבים פה וזהו, כל יום? אין לנו מה לעשות. שמע, יבואו אליך ויגידו, אתה לא יכול לבנות בית כזה גדול ב-170 אלף שקל. אני חשבתי... לא עשית חשבון נכון. שמע, אני חשבתי, יעני זה מקום יהיה טוב, כמו שהיינו גרים, מעיית העומר, היינו עובדים, הולכים, עושים 3-4 אלף שקל כל חודש כזה. בואו נזרקנו פה, אין לנו מה לעשות פה. פה אתה גר? וזאת הדירה. אני שמת על זה אולי 90 אלף שקל, 80 אלף שקל, גם מכיס שלי. לא נשאר כלום. הכסף כמובן לא הספיק. בלי להכשיר את הלבבות, בלי מקומות עבודה, אי אפשר לשקם את הבדואים. שכחו אותנו פה. אני עדיין שם בתר הבין הישנה, ואני לא מתכוון לעבור עד שיקבלו כולם חיים כמו בני אדם, אזור תעשייה, אדמה חקלאית, ולא משחקים בסיפורים של כולם. יגידו לכם, תדאגו לעצמכם. לקחת לי את האדמות, וגם אתה רוצה לזרוק אותי לשלים? אי אפשר, לא יהיה דבר כזה. ורק תוציא אותם מעומר. למה? כי הם רוצים את השטח שם. שהשטח שם שווה 20, 30, 50 מיליון דולר, לא יודע כמה שווה. אתה רוצה שהוא יהיה מודרני, אז צריך להביא אותו, לדאוג לו פעם ראשונה. שהוא יתקדם ויהיה מודרני, אז תמשיך עם זה. אתה רואה בעצמך, כל הסביבה פה, כולם לא עובדים. אין להם מקום פרנסה. אז תן להם אדמה חקלאית, תן להם עדרים, תן להם חיים, תן להם אזור תעשייה פה, שיהיה להם חיים פה. וזה נקרא פצצה מתקתקת של האזור הבדואי. אני חוזר לתרבין הישנה בגבול עומר. זה מה שקורה בנגב כל הזמן. אני מסתכל בהרס וחושב על אותם תושבים שמאלצים אותם בכוח לעבור לתרבין החדשה או לשכמותיה. להתייחס אל הכפרים האלה ולאנשים האלה כאילו הם שקופים וכאילו הם לא נמצאים במרחב, בשעה שאתה רואה אותם במרחב פרוסים בכל עבר. האטימות היא פשוט מדהימה. זה בושה, לא צריך לדבר על זה. אם מוחקים אותך כך, אתה לא קיים, אתה לא בן אדם. אנחנו נבנה מחדש, נשאר פה, נשאר להם בגרום. בעוד אנחנו מדברים, מגיעה מכונית הבטון, וכל הסיפור מתחיל מחדש. בונים את תרבין הישנה. תסתכלו, זה לא מזיז לאף אחד. ממשלה סוחבת, ממשלה באה, ואנחנו במעגל סגור, וזה נמשך. ונמשך ונמשך. הפחד שלי שבאחד הימים זה יתפוצץ. לא אני מפוצץ אותו. אנשים שאין להם מה להפסיד. הנוער הבדואי, 160 אלף בדואים, 80 אלף בדואים שחיים בפזורה, ואין להם לחם, אין להם תעסוקה, מסתובבים ברחובות, ורואים עומר, ורואים דימונה, ורואים כל מיני יישובים יהודיים שקמים, ואני מוזנח, אין לי מים, אין לי חשמל, אין לי מישהו שבא אליי, אין לי אוכל, אין לי תעסוקה. מה אני, אדמה שלי לקחו, אדמה שלי שהייתי חי ממנה ומתפרסם ממנה, הפקיעו אותה ונתנו אותה ליהודי עם שיער מאחורה ועם קרניים כאלו, בא מתל אביב להביא את הישועה למדינת ישראל, נתנו לו 20 אלף דונם עם מים, עם שומרים, עם גדר, והיהודי הזה הוא לקח את האדמה שלי, ואני עכשיו אני יושב בשקט ואני רוצה שהוא יתן לי מים. גזל ממני את אדמתי, ועוד הוא עושה לי טובה כשהוא נותן לי מים.
זה באחד הימים יתפוצץ בפרצוף. המדינה הזו, המדינה הזו לומדת בדרך הקשה ביותר. וכך מתקדמת לה השגרה בנגב. הורסים, מוחים, מפגינים והורסים שוב. עד הפיצוץ הבא. חסר רק שימחו קו, שיצילו, ניצחנו. רסנו בסוף סוף את האוהל האומלל של האזרחים האלה, שחיים כאילו במדינה אחרת. האוהל הזה מפריע למישהו? שמשאירים את הילדים האלה בחורף, בקור. המדינה יוצרת את החממה ומגדלת את האויבים שלה, כי האנשים האלה יגדלו, הם שנאה. اتخني عندك شويه انا ومعي لي 10 والله لي 10 تاخذني بس الليل في البرد انا مبلولات مش حرام عليكم حرام عليكم انا دبر عربيت بس انا دبر عربيت والله والله هي بتقول لي عندها 10 تنفار مش حرام عليك مش ماشي مسؤول لا صوت دبر كده انا ماشي ما لا ما ده تيرور ده تيرور نجد اذرخين زي لو بس عليها انا لا معي تسجيلات تركي على كل السون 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 الدنيا السون هيدر قوبلوس خلي يصور فيه وين الناس وين هتعيش وين وين هتسكن هذه دار تسوي في السكان تبعها كذية 48 يسوي فيهم كذية يجي على الراية صادي غير الكوة ما في مطرح نسوي في أكل للضعوف الله يجيب الهل يمحاها من على وجه البلاد الله يكسر هذا عند دالة إسرائيل ينام في الصقع والبرد في الصقع في الكار ينام אני כמעט שנה וחצי פה, פחות קצת, ואני נשמעתי לא לזוז מפה כל עוד לא נפטרה בעיית בני השבט שלי. כבר גירשו אותו, החרימו לו את המכונית, אבל נורי אל אוקבי ממשיך להיאבק עד שיחזירו את השבט שלו לאדמה שממנה סולק בשקר. אתה לא מרגיש שאתה פה נלחם בתחנות רוח, דון קישוט? בשום פנים ואופן לא. אני מקווה לעזוב פה, במקום הזה, לא לעזוב את המקום, אלא שיהיה לנו כפר ויהיה לי בית כמו שצריך, ויהיה לי מים זורמים וחשמל וכביש ובית ספר לילדים שלנו. אתה חושב שאני אעזוב? בשום פנים ואופן לא. לילה טוב, נורי. לילה טוב.